נולדתי גיליתי עולם כזה מוזר, רציתי לשאול מדוע. אל תשאל ילד, אל תשאל ילד, אל תשאל ילד, זה כבר ידוע. קח את הכל כמו שהוא, אז יהיה לך טוב ויהיה לך קל. קח את הכל כמו שהוא, אז יהיה לך טוב ויהיה לך קל. ראיתי אנשים חיים עם צילם, רציתי לשאול אותם כיצד. אל תשאל ילד, אל תשאל ילד, אל תשאל ילד את אף אחד. קח את הכל כמו שהוא, אז יהיה לך טוב ויהיה לך קל. קח את הכל כמו שהוא, אז יהיה לך טוב ויהיה לך קל. ראיתי מראות עצובים ושמחים, רציתי לשאול למה ואיך. אל תשאל ילד, אל תשאל ילד, אל תשאל ילד, רק חייך. ראיתי להקות שרפים מתעופפות, רציתי לשאול אותם לאן. אל תשאל ילד, אל תשאל ילד, אל תשאל ילד, זה מובן. קח את הכל כמו שהוא, אז יהיה לך טוב ויהיה לך קל. קח את הכל כמו שהוא, אז יהיה לך טוב ויהיה לך קל. קח את הכל כמו שהוא, אז יהיה לך טוב ויהיה לך קל. קח את הכל כמו שהוא, אז יהיה לך טוב ויהיה לך קל. שנים נוף הבתים כבר מתפורר וקירותיו נעלמים. חלפו הרבה שנים, חלפו הרבה שנים. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העדן של ילדות אשר היה בורח, הייתי חלק מהנוף, היום אני אורח. בגן העצים המתקלפים אשר היו צילי בימי ילדות, כבר נשברו הענפים, קבצה זקנה פתאום. אני הולך ואת איתי, והם כולם נעלמים, קבצה זקנה. לתמיר היקר, מזל טוב ביום הולדתך. אני מאחלת לך את כל האושר בעולם יחד עם כל המשפחה, הרבה בריאות והצלחה בחיים. ממני מזל שאוהבת אותך מאוד ומעריכה. כבר עבר די זמן מאז שהיינו פה, שים לב איך משהו פה השתנה. שינו את הבמה, אתה זוכר איך היינו פה, בין שיר לשיר, בין דמעה למנגינה. כתבתי למישהו מכתב, צירפתי צילום דהוי, שנינו אוחזים נערה, נאחזים במשהו. בעיר הזאת יש 1000 נערות אולי, רק אני גר לבד עם
את עולה כמו שמש היושבת מעליי ורושמת בקרניה את יומי. את קרובה כמו גשם על ראשי ועל פניי והמים שבפי לטעמי. את ואני
שם בתוך מיטה, מול קיר ענק כחול, קר וזול, לפעמים אתה נאנח בלי קול, ובכל זאת אמא שם שומרת גם כשאתה גדול, מחליפה לך בגדים, אומרת שאתה מלך הגברים, בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך לראש, מלך החיות או מלך ההרים, אם תטפס אישה קום תהיה כל מה שבא לך, כי בשבילה אתה תמיד מלך העולם. שם אתה תמיד, כל מה שתרצה רק תבחר, כך אומרת היא, ואתה שואל מה עוד אפשר, מה שלא הייתי בטח לא אהיה, מחליפה לך בגדים, אומרת שאתה מלך הגברים, בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך לראש, למשל מלך החיות או מלך ההרים, אם תטפס אישה קום תהיה כל מה שבא לך. לתמיר בננו היקר והאהוב, במלות לך יובל שנים ועם השחרור, מצה"ל אנו מברכים אותך בבריאות, אושר, שמחה ונחת. שתצליח בכל דרכך ובכל מעשי ידיך. עכשיו עם השחרור מהצבא אחרי שנים של שירות ותרומה למדינה הגיע הזמן לבלות וליהנות מהחיים. שתרווה נחת מכל המשפחה האישה, לימור והבנות רעות ונועה ומכל המשפחה המורחבת. מאחלים ההורים, רבקה וישראל תפר. לתמיר אחי היקר, מאחלת לך המון מזל טוב ליום הולדת 50, הרבה בריאות, אושר, שמחה, נחת מהבנות ומהמשפחה. הרבה הצלחה באזרחות, אם תהיה, תצליח בתפקיד החדש ובכל מה שתרצה. אוהבת אותך ומעריכה מאוד, מי ייתן ותהיה מוקף באהבה, בכבוד ובהערכה שמגיעים לך. באהבה, מאחותך חני. תמיר היקר, 50 זה לא סתם מספר, זו נקודת ציון מרשימה. אחרי שנים ארוכות של שירות מסור בצה"ל, יתה בקרוב יוצא לדרך חדשה, שכמובן גם אליה אתה מתארגן ומצויד ב3 תעודות הוראה. אל תשכח שהגיל והשינוי בעבודה הם הזדמנות להתחדש ולהתפתח במרץ בכל התחומים. מאחלת לך שיום ההולדת הזה יהיה התחלה לעשור מלא בהגשמה, סיפוק, בריאות, אהבה וצחוק. שנה טובה והרבה אהבה מיכל. תמיר יקר, איזה הפתעה, פתאום אתה בן 50, יובל. טוב, זהו, אתה עושה את הכל בגובה, מה שנקרא, מכל הכיוונים. הצלחה במשפחתיות, והצלחה בעבודה, והצלחה בלימודים, ואתה בכל הדרך תמיד עם תעודות ותמיד עם מערכות. וככה מתבגרים בכיף לראות ולשמוע, ומאחלת לך המון הנאה, המון שמחה, וברכות שתמשיך להצליח. אוהבת אותך מאוד. ברוריה. היי תמיר, מזל טוב ליום הולדת 50, לא חוגגים כל יום, ומזל טוב לפרישה מהצבא. אתה מתחיל חיים חדשים בגיל 50, איזה כיף. אוהב אותך מאוד, מתגעגע. התחלנו לפני, 40 שנה.
אפילו פחות, אפילו יותר, ללמוד ביחד, חברים מאז, ומאחל לך המון המון שמחה ומזל טוב והצלחה מרובה. נתראה בקרוב, ביי. תמיר היקר, ליום הולדת 50, רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב, בריאות, אושר והצלחה. תישאר כמו שאתה, אדם חכם, חייכן, אדיב, עוזר לכולם, מסביר פנים תמיד, אין כמוך. השנה זה גם שנת הפרישה שלך, ואין מתנה גדולה מזאת, החופש לבחור. תבחר רק דברים טובים, תהיה עם המשפחה, תטיילו, תבלו, תחביבים, סתם תנוח ותתבטל, תראה טלוויזיה. זו המתנה הכי גדולה שבן אדם יכול לבקש, ואתה קיבלת אותה השנה, אז תהנה ממנה, והעיקר תשמור על הבריאות. אוהב אותך ומעריך מאוד, עופר. תמיר היקר, מזל טוב לרגל יום הולדתך 50. אוהבים אותך, אתה אדם נפלא, אדם מיוחד, שיהיה לך בהצלחה בכל אשר תעשה. תהנה מהמשפחה, תהנה מהילדים, ותעשה חיים. אוהבים אותך מאוד, ושוב, תמשיך להיות מי שאתה. תודה, ביי. תמיר היקר, המון המון מזל טוב. לא יודע איך הגענו כל כך מהר לגיל כזה, אבל אני מרגיש כאילו רק אתמול היינו ישנים שם על המזרנים במחלקה, וכבר עברו איזה 25 שנה, אולי יותר אפילו. מאחל לך המון בריאות, אושר, הצלחה בכל מקום שתפנה אליו, במיוחד עכשיו בפרישה, בעזרת השם שהכל ילך חלק ובכיף ותהנה מהפרישה. שנה טובה לך, למשפחה. תודה על כל השנים, על כל העזרה. אתה בן אדם באמת מיוחד. כל מה שאני צריך, אני מרגיש בנוח לדבר איתך, ואם אני צריך עזרה, אתה תמיד שם. זהו, תצליח, ותהנה מהיום הולדת, ותהנה עם המשפחה. זהו, אוהב אותך הרבה. תמיר, חברי היקר, רציתי להגיד לך המון המון מזל טוב לרגל יום הולדתך ה-20 פלוס X, כמו שאתה אוהב. תצליח בכל אשר תפנה, יהיה לכם נחת, בריאות ושמחה, ישועה בכל אשר תעשו. אפשר להגיד עליך המון המון דברים טובים, יש לך המון תכונות טובות, אבל בעיקר מה שאני אוהב, יש לך את זה הצניעות, וזה שאתה תמיד רואה את האדם, מה שנקרא, קצת החלש, או זה שפחות מתייחסים אליו, ואתה תמיד יודע לבוא ולתת לו את היחס, את התחושה, ואת האכפתיות, ואת ההודעות, ואת ה-SMSים, ומה נשמע, מה שלומך, ותמיד לעזור לאלה שככה, מה שנקרא, נדחקים לפינה. אין לי את התכונה הזאת בכל אחד, אני מאוד אוהב את התכונה הזאת בך, ותצליח ותמשיך עם זה, ושהקדוש ברוך הוא ייתן לכם את כל הטוב והשפע בעולם. המון המון מזל טוב, אוהב אותך, ראובן. אמירצ'יק היקר, הגעת לרגע שבו אתה חוגג בגאווה יובל. ובהזדמנות זו אנו רוצים לאחל לך המון מזל טוב, בריאות, אושר והצלחה בכל אשר תבחר לעסוק. כמו שאתה דואג לעציצים פה, טיפחת גם דורות של חניכים מרוצים שמוקירים תודה על עשייתך. אוהבים אותך ומעריכים את טוב לבך. מזל טוב! מזל טוב לתמיר היקר, ברכות לרגל יום ההולדת. אני ותמיר צועדים עשרות שנים, בבים ביחד. עברנו תקופות, חוויות מטורפות. היה ממש כיף גם באבט"שים, גם בכל התקופה שהיינו בבים. מאחל לך את כל הטוב שבעולם, שתצליח, שתהנה בפרישה, ואני הראשון שאשמח שתחזור אלינו כאזרח. אוהב אותך. תמיר היקר, יום הולדת שמח, מזל טוב, 50, יובל. אתה, כל מי שמכיר אותך בטח יגיד שאתה איש של נשמה, טוב לב, כזה שרואה את הזולת לפניו. אני זכיתי להכיר אותך, למדתי ממך המון, עשית כל תפקיד שהוא בבים לאורך השנים על הצד הטוב ביותר. עוד נראה אותך חוזר כאזרח ובצה"ל. אנחנו
אנחנו עוסקים בזה לא מעט. רגע, עכשיו שאתה חוגג את 50, אז שיהיו לעוד שנים טובות ומיוחדות ומאושרות עם האישה והילדים, שתראה רק נחת ושמחה. אני מעריך אותך כל השנים ששירתת בחיל האוויר, בבין. לאורך כל השנים עשית את זה בעוז ובגאון, וגם התנדבת לעשות כל מיני פרויקטים שהם יוצאים מן הכלל. אז אני מעריך אותך מאוד באופן אישי, סומך עליך, ועוד בטוח שניפגש בהמשך. מזל טוב ויום הולדת שמח. תמיר היקר, נחת עציצים בבים. הרגע עברת פה, כמעט ראית אותי מצלם, אמרתי לך שאני מצלם חרדון שראיתי, אז לא, אני מצלם לך סרטון ל-50 יום הולדת 50. מאחל לך בעזרת השם שפע, ברכה והצלחה עם המשפחה, עם הילדים, אושר ואושר. באותה הזדמנות אתה עוד מעט גם עוזב את הצבא והולך לחיים הפרטיים שלך. מאחל לך הצלחה בכל העניינים, בכל דרך שתלך ותבחר. אתה איש מסור, יש לך הרבה זכויות גם פה ביחידה, ותצליח ותעלה, ובעזרת השם בריאות איתנה עד 120. תמיר היקר, מזל טוב. ליום הולדת 50, עלה והצלח, אוהבים אותך. מזל טוב, תמיר היקר. איזה כיף לברך אותך ליום ההולדת. שיהיה לך הרבה אושר, שמחה, בריאות, והנאה עם המשפחה המקסימה שלך. אוהבת מאוד. תמיר, מה המצב? יום הולדת? 50? מזל טוב, מזל טוב. תקשיב, באמת, מאחל לך מכל הלב בריאות, הצלחה, פרנסה, אושר, שיתגשמו משאלות לבך תמיד לטובה, ברכה והצלחה. באמת מכל הלב, אתה אדם מקסים, אדם זהב, חרוץ, חבל על הזמן. מה אני אגיד לך? באמת, באמת, באמת היה איתך עבר, מה שעברנו ביחד. היה מדהים, מדהים איתך, באמת. שיהיה לך כל טוב, מזל טוב ורק בריאות, אמן. אתה אחלה גבר שבעולם, בעולם. וזה אני מקווה שאשתך תשמע. שיהיה לך מזל טוב, אח שלי, ביי. אוהב אותך, ביי. אחי תמיר היקר, אני רוצה לברך אותך על 50 אביבים טובים ונעימים, שתמיד יהיה לך רק טוב ועוד יותר טוב, מאחל לך ולמשפחתך המון אביבים טובים ונעימים. תמיר היקר, הכרנו לפני כ-15 שנה כשהגעתי למחלקה. אני לא מאמין שיש טייס בחיל האוויר שקיבל מסלול נחיתה יותר טוב ממה שאני קיבלתי ממך עם כניסתי למחלקה. אם זה נועם דיבורך, הסברים, עזרה, ולהרגיש שאני בעצם אחד כמו כולכם, דאגת לי בתוך המחלקה וגם מחוץ למחלקה, כמו ימי גיבוש וטיולים, חולצות ועוד. שאני ארגיש מצוין במחלקה, ובאמת ככה הרגשתי. לדעתי, המאפסידו שעלה להם בכלל הרעיון לשחרר אותך מצה"ל, יכולת לתרום לדעתי יותר ממה שהם חושבים. תמיר היקר, במלוא מובן המילה, עם יציאתך לאזרחות אני רוצה לברך אותך שהקדוש ברוך הוא יאיר לך את הדרך הטובה ביותר והנוחה ביותר שתגיע למקומות הכי טובים בשבילך, שתוכל למצות אותך הכי טוב, ואני בטוח שאתה תוכל למצות את עצמך בצורה טובה ויעילה בכל מקום. עוד דבר, אחד סוף דבר, הוא תמיד התחלה חדשה לכל דבר. תעלה ותצליח בכל מעשה ידייך. לסיום אני רוצה להגיד לך עוד דבר אחד אישי. אם היה לי אח הייתי רוצה שיהיה לי אח כמוך. אתה זוכר שתמיד אמרתי הכל דבש? אני מאחל לך שיהיה לך המון דבש, בברכת הצלחה בכל מעשה ידייך, ומזל טוב עם המון שנים ואביבים טובים ונעימים. מאחל שמואל שוורץ המתנדב. תמיר היקר, מי היה מאמין שהעבודה אז, בקייטרינג של דודה מזל? אי שם בשנת 1999, עוד כשהיינו ממלאים קרפים בלימונדה לימון, אוכלים ועובדים במרץ. איזה ילדים היינו, והנה, היום כבר חוגגים איתך יום הולדת 50. תמיר, אתה לא רק ידיד, אתה כבר ממש משפחה. אז לכבוד חגיגות יום הולדת 50, אני רוצה לאחל לך בריאות טובה, אושר גדול, הרבה נחת ואהבה מכל הכיוונים, המשך הצלחה בכל מה שתבחר לעשות, ושהחיים ימשיכו להפתיע אותך כל פעם מחדש, רק בטוב. תמיר, תזכור, 50 זה בעצם ה-30 החדש. פצצת קונפתי מאחלת מכל הלב, לב אדום שני ילד. מה קורה, נקניק?
מה מאחלים למישהו שהוא לא מוכשר ולא מגיע לו כלום בחיים? אומרים לו מזל טוב. אז אני אומר לך מזל טוב. יאללה, תתעורר על החיים, אתה כבר לא ילד. תמצא משהו לעשות בחיים, תמצא איזה כישרון, תמצא איזה משהו להתקדם בחיים. אנחנו עוד שנייה בקבר, אתה עם הגיל שלך. יאללה, חלס, קח את עצמך בידיים. כולם מברכים, כולם אומרים מילים טובות, אני אומר לך את זה דוגרי בפנים. קח את עצמך בידיים. קח, תתחיל לעשות משהו עם החיים שלך.